כדור ארוך, חמו מקדים שם את פרננדס, הוא מגיע ראשון אל הכדור, זה להעביר אותו לאסולין, אברטון מכניס רגל. בתוך הרחבה, רביבו נופל, רביבו... לא, יש פה נגיעת יד של רביבו, ולכן בר נתן. ברור תוך כדי משחק. והנה, תמיכה בלתי מתפשרת מביאה ליכולת טובה על הדשא, כמו שאנחנו רואים היום, לפחות ברמת המחויבות של הפועל פתח תקווה. אבל גם בני לוד מאוד נחושה, למרות שהיא בעשרה שחקנים. בן סימון עם כדור החוץ. יכול להיות מסוכן, אבל ליאור ראובן סוגר שם היטב. אבל כן, באופן יחסי לבני לוד, מדובר כאן בהתגייסות נאה. עכשיו על קסלאסי, שולח את אסולין. רוצה להעביר אותו לאסולין, אברטון מכניס רגל. בוא נראה. הפך להיות מוטיבטור, אברהם. כן. לא רוצה לאבד, זהו. תשמע, נשק לפסגות הכדורגל, איזה מוטיבציה יכולה להיות? עבר מול ביתר תל אביב ואמר את הפנדל שהוא הביא לשוויון במשחק כל כך קריטי, אני לא יודע אם זה המקום שלו כל כך. עכשיו אבסיס, אבל אבו ענזה בנבדל. לא כמו אני בכדור הארוך. פרננדס עם הניסיון להעביר את המסירה. ראית עכשיו, לא יצא לנו במאת אחוזים לראות את המקרה, אבל לא צריך להגיע לסיטואציה הזו, גם אם לא היה, לא צריך להגיע לסיטואציה. תשמע, אנחנו לא צילמנו את הדבר הזה. פרוספר. בעיה. פרוספר בבעיה. בקצב הזה הוא בליגה השלישית. ג'ימזי נלחץ, הצליח להעביר את המסירה לליאור ראובן. מר נתן רואה שם עבירה על הבלם של לוד. כדורי. השוויון במשחק כל כך קריטי, אני לא יודע אם זה המקום שלו כל כך. שער ראשון. את הניסיון הזה של משאלה על בא סוגר שם היטב, המשך. כן, וגם סלימן אסברגה לא מרוצה מהבלמים שלו, גם אברטון. בן סימון, פרננדס בתוך הרחבה, קשה לעבור את צ'ימזי החזק. רוב אומר להמשיך. צריך אבל להוציא את הכדור החוצה בהנחה של בן לולו עכשיו, גם כן, אם הם רוצים שבן לולו יקבל טיפול. לדשא, ועכשיו זו ההזדמנות של פתח תקווה, צ'ימזי. מצוין, השחקן. משחק ענק של הבחור הזה. הוא בלם מצוין, אני אומר לך, אני רואה איתי. מצד שמאל, בן לולו שמשחק עכשיו כנף שמאל, הוא רוצה עוד חיפוי בחלק ההגנתי, ולכן יוגב בן סימון, שרגיל לשחק מגן ימני, משחק בכנף ימי. לא כמו אני בכדור הארוך. פרננדס עם הניסיון להעביר את המסירה, לא צולח, שוב לא מדויקת, והפועל פתח תקווה חוטפת את הכדור הזה עכשיו עם פרננדס. רביבו עם ההכנסה לאסולין. סגירה מצוינת של ליאור ראובן, שיש עוד... להגיע מול השוער. משאלה, נעצר אצל צ'ימזי יפה. תחת לחץ, ברחקים יותר גדולים. אבל רק תראה הנעת כדור. די עם שתי הקבוצות, לא מסודרות, מאבדות כדורי... הנעת כדור. די עם שתי הקבוצות, לא מסודרות, מאבדות כדורים. אולי עכשיו נראה משהו מאורגן. רביבו עם הכנסת הכדור. עובר שם את שימזי.
אבל לא צריך להגיע לסיטואציה הזו, גם אם לא היה, לא צריך להגיע לסיטואציה. תשמע, אנחנו לא צילמנו את הדבר הזה, כי זה באמת היה מאוד מאוד רחוק מהכדור. כן, אבל ראינו בתחילת התמונה שהוא היה עם ליאור אסולין. עבד לגמרי. מזכיר, בני לוד בעשרה שחקנים, כבר 4 דקות מאז ההרחקה של אברטון. אבו ענזה נשלח, הכדור הזה חזק מדי. אגב, במערך של ניסן יחזקאל, יוגב בן סימון, שפתח ככנף, ימין, שמאל, אחורי כמו בן חמו, ומחפש יותר מהירות, אין לו הרבה ברירות, רוצה לעשות לפחות את השוויון. אגב, שוב אני חוזר, לפני הגול של פתח תקווה, תיקו, בהתחשב בכל מחיר אסברגה. מצד שני, הוא חשוף בחלק ההגנתי. שם אסולין, עם ההגבה. פרננדס, מחזיר את זה לרביבו. העבירה של אבאס, שגם יראה כרטיס צהוב. למשל, האם כדור החוץ? פתח תקווה יוצאת קדימה עכשיו עם אסולין. גומד. פתח תקווה יוצאת קדימה עכשיו עם אסולין. גומז על הקו, מקבל. תראה, מה שבטוח, שני המאמנים יודעים שניצחון של... הרוחב שעולה, מורחק פעם אחת על ידי ראובן. סיטואציה של המשחק, בהחלט תוצאה טובה לבני לוד. תוצאה טובה, כל עוד פתח תקווה לא בורחת ממנה, ולכן הוא מחפש את השוויון בכל מחיר אסברגה. מצד שני, פועל קטמון בעשרה שחקנים מול מכבי הרצליה בפיגור של 2-1 מצליחה לצמק. גומז. בן סימון עושה את התנועה, הנה מסירת הרוחב שלו! וכמעט שפרננדס כאן את ה-2-0. כן, אז הפועל פתח תקווה עשה את ההתקפה הכי טובה. לליגה הראשונה. פרננדס פנימה! 2-0, הפועל פתח תקווה! ליגת העל! אבל רק תראה הנעת כדור. די עם שתי הקבוצות, לא מסודרות, מאבדות כדורים. אולי עכשיו נראה משהו מאורגן, רביבו עם הכנסת הכדור.